שלום. פרשת בהר היא נקראת ככה מפני שהיא נפתחת באופן מסתורי בדיבור של השם אל משה בהר סיני לאמור, כי תבוא הארץ ושבתה הארץ שבת לשם, שש שנים תזרע שדך, שש שנים תזמור קמך ואספת תבואתה, ואחרי זה שנת השמיטה ושבע פעמים שבע, שנת היובל. וכולם שואלים, החל מהמדרשים ורשי, למה דווקא הפרשה הזאת היא נאמרת או מצוינת כפרשה שנאמרת בהר סיני? הרי הם כולם נאמרו למשה בהר סיני. מה השמיטה אצל הר סיני? וכאן אני חושב יש לנו סוד גדול, ושהוא מתאים כל כך לקראת חג השבועות. גם חג השבועות היא תוצאה של שבע פעמים, שבע פעמים שבע. גם שם אנחנו מגיעים אל השיא במעמד הר סיני. אם יש קשר למה שקורה לנו עם האדמה ושביטת הארץ והזריעה שלה למתן תורה, אני חושב שהסוד נמצא בדיוק בנקודה שמגדירה לאדם את היחסים שלו עם העולם הזה. לכולנו יש נטייה להתייחס אל העולם, אל האדמה, אל הארץ, ככלי בשבילנו, כאילו שבאנו לכאן כדי לקבל מן העולם הזה את מה שדרוש, בין אם אנחנו אנשים מגושמים כדי להנות כאן, בין אם אנחנו יותר רוחניים כדי להרוויח כאן את העולם הבא שלנו. אבל כאן התורה אומרת משהו אחר. לאדמה, לארץ הזאת, יש קדושה. אנחנו נמצאים בחיבור, בסוג של זיווג עם הארץ הזאת, ואותה עלינו לכבד. הרמב"ן אומר שיש סוד גדול כאן בכל התיאור הזה של שבע שנים, כאשר השביעית היא שבת, ושבע פעמים שבע, שכל זה מרמז גם לעולם שהולך להיות עולם שכולו שבת, העתיד לבוא. אבל צריך להבין מה הרמב"ן כאן אומר בזה. כמו שהיו ששת ימי המעשה ושבת, כך כל עבודת האדם היא שותפות במעשה בראשית עם הבורא, ליצור עולם פורח, ליצור עולם שהוא מבטא את החזון האלוקי, ליצור אדמה שהיא פורחת, אבל מתוך כבוד לה. אתה חושב שבאת לשלוט? הנח לה. אתה חושב שבאת בשביל ביצוע האג'נדה שלך? הנח לה. אתה חושב שאתה באת לכאן כדי לנהל את המציאות הזאת, כדי שהיא תבוא לטובתך? תדע לך שיש לה את הכיוון שלה לקראת השבת לכל הבריאה ולכל האנושות. ואתה הוזמנת לעבוד. קודם תדע, כשאתה מגיע לארץ, קודם ושבת הארץ שבת לשם, קודם תדע שכל החיים כאן הם מיועדים לקשר וחיבור של ברית עם בורא העולם לצמיחת מעשה בראשית, ובתוכו הצמיחה של כל אחד ואחד מאיתנו. זה מה שהר סיני עושה אצל השמיטה. כל הברית של התורה, כל הברית שלנו עם השם יתברך, זה ברית גם עם מעשה בראשית שהוא ברא. זה ברית של מפגש, ברית של כבוד, ברית של קדושה, שהיא התייחדות והתקשרות של כבוד, רצון וחפץ משותף. שבשבת הזאת אנחנו נהיה במעין עולם הבא של שבת, שמלמד אותנו שכל העבודה שלנו כאן בתוך העולם הזה היא לשם העולם שהשם יתברך יצר, ומתוך זה נחיה לכבודו. שבת שלום.